מירי רנט, חוסמתי עוד דוד, ירושלים. מוקדמות לרייזאפ. 15 קילו, את הקו שלנו. בקומת נשים שלנו, צריך להדגיש, בקומת נשים שלנו, של קרוספיט עיר דוד. יופי, אוקיי. יאללה. קטן עלייך, פשוט תמשיכי בלי לעצור. תעלי רגל לרגל, עברי רגל לרגל. יאללה. תהי איתי. עוד 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו. 1, 2, 3, 4, 5, חזק עם הרגליים, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, עוד אחד, יופי, על הקו, נייס. לעבור מעל, 1, יופי. 2, 3, 4, 5, 6, יופי. 7, 8, 9, 10, 11, 12, לעבור מעל. 13, כן. 14, 15, 16, תעברי מעל הדמבל. 17, 18, עוד 3, 19, 20, יופי. עוד אחד, לעבור. יופי, יד לדמבל. 1, חזק עם הרגליים. 2, 3, יופי. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, עוד 8, 11, 12, 13, יופי. 14, 15, 16, עוד 2, 1 ו2, יופי. הלאה. לעבור מעל הדמבל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יופי. 9, מעל. 10, כן. קדימה. 11, 12, יופי מירי, קדימה. 13, 14, עוד 4,
16, יופי, עוד 2. יופי, ולעבור. לעבור עם 2 רגליים. יופי, יאללה דמבל, גו, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לנשום, 9, 10, עוד 5, 1, 2, 3, חזק עם הרגליים, יופי, עוד 1, נייס, הלאה, לעבור מעל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כן, יופי, תישארי נמוכה, 7, 8, יופי, קדימה, 9, 10, עוד 5, 1, לנשום, 2, 3, 4, לעבור, יד לדמבל, הלאה, 12, 1, חזק עם הרגליים, 2, 3, הלאה מירי, 4, 5, 6, 7, 8, כן, עוד 4, 9, 10 שלך, 11, עוד 1, 12, פשוט לשמור על קצב, קדימה, גו, 1, כן, לעבור מעל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, קדימה, עוד 4, תעברי מעל הדמבל, 1, 2, 3, יופי, רק לעבור, יופי, יד לדמבל, גו, 9, כן, יופי, תעשי אלטרנטינג עם הצליחה, 2, 3, חזק עם הרגליים, 4, יופי, 5, 6, 7, עוד 2, 8, עוד 1, קדימה, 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 את משפרת, גו, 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 1, 2, זה הקצב, תשמרי עליו, 3, הלאה מירי, קדימה, 4, 5, 6, 7, 8, עוד 1 ולעבור, יופי, יד לדמבל, גו, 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 6, 1, חזק עם הרגליים, 2, 3, 4, 5, 6, קדימה, ספרינט, זה הספרינט, פה האימון, קדימה, 1, 2, 3,
4. עברי, 5, עוד 1, קדימה. את יורדת מ10, הלאה, עברי. יאללה דמבל, 3, גו. 1, 2, 3, ספרינט של החיים, קדימה, גו. בקפיצה, כן, לקפוץ. 1, יופי, 2, עוד 1, לעבור. יפה מאוד.